שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-21 ל-28 בספטמבר 2019, יום השוויון הסתווי, כאן בחצי הצפוני של כדור הארץ, יום השוויון האביבי בחצי הדרומי של כדור הארץ, בעצם העת שבה רשמית מתחיל הסתיו כאן, ורשמית מתחיל האביב בחצי של אוסטרליה והפסיפי שם. אז או שפשוט ננדוד לשם כמו הציפורים, או שנשיר שירים של משוררות ישראליות על ילדות וילדים, גדולות גדולים, בוכות בוכים, בסתיו. סתם, מלנכוליות אבל, אם אנחנו רציניים, היא חלק מהתקופה הזאת. תמיד הייתה, וכנראה גם תמיד תהיה, ולאותה מלנכוליות חשיבות בחשבון הנפש, בהתכוננות הרוח, בהכנת המזווה והבית על החורף הקרב, בלקיחת האחריות האישית, בהתיישרות אל דרך הקונסנזוס. בעצם ההכנה היא לא רק אישית, אלא חורף, winter is coming, תתם, אלא גם קהילתית. זכרו שאנחנו כולנו התארגנו ביחד לקראת החורף, וכקהילה עמדנו את החורף. אני רוצה לספר לכם שבעוד כשלושה שבועות נפתחות קבוצות אסטרולוגיה חדשות, קבוצות לימוד איתי באופן אישי, גם דרך המחשב וגם בסלון ביתי פעם בשבוע. מי שרוצה ורוצים להירשם או לקורס הפרונטלי או לקורס האינטרנטי, זה הזמן לפנות אליי לקבל מחירים, להבין מה הרמה שלכם ולהיות מצוותים לקבוצה שנוחה לכם. המחירים עולים אחר כך, וזה הזמן באמת ליצור איתי קשר. אבל בואו נדבר על השבוע שמתקרב אלינו, בואו נדבר מה מגיע אלינו בשביים. אז אנחנו מתחילים את השבוע הזה עם מרובע משתנה גדול בשמיים ביום שבת וראשון. זה באמת זמן שבו הרבה דברים יכולים להשתנות כל הזמן. זה זמן שהדרך לא כל כך ברורה. זה זמן שאנחנו מבינים שאנחנו תחת אותם שמיים, סובלים מאותם גזרות גורל, צריכים ללמוד להתנהל ביחד, שהכל משפיע וכולנו קשורים. זה זמן שיותר רוחניות, יותר אמוניות, יותר צורך באחדות. וכמובן שאנחנו יכולים להשליך את זה לכל מה שקורה גם בפוליטיקה הישראלית, אבל זה, אני תמיד תמיד מדבר על תהליכים שהם קודם כל פנימיים. אבל יש פה איזשהו רצון לחזור לאיזושהי אחדות שהיא תאורה יותר, שלזמן שזה עוד לא התקלקל, שעוד היינו תמימים יותר. הצורך הזה לחזור לשם הוא לא נאיביות גרדה, הוא צורך לתקן, הוא צורך לפעול באופן אישי ולהגשים באופן אישי, לוודא באופן אישי, להנהיג באופן אישי, שינוי, לטובה. אם הטיפות לא יבינו שהן הגלים, הן הזרמים, הן האוקיינוס, הים ייוותר מלוח. אם הטיפות לא ישכילו להבין שהן הגלים, הן הזרמים, הן האוקיינוס, הים יוותר מלוח. בחשבון נפש הזה, בהכנה הזאת, יש משהו שהוא מאוד נכון ומאוד טוב עבורנו. זה לא סתם שזה מגיע עכשיו. יום ראשון, ה-22 לחודש, הוא גם יום רגיש כזה. ואנחנו צריכים במיוחד לשים לב למילים שאנחנו אומרים, ולא להיות שופטים קרים ומרירים מדי. לא עם עצמנו ולא עם אחרים. לא להיות קשים מדי במחשבותינו. מצד שני, זה יום שמילים שאמרנו בלי כיסוי יכולות לחזור אלינו. ובכלל, אנחנו יכולים להימדד ולהישפט על ידי הסביבה ביום הזה. יום שני, ה-23 לחודש, זה יום שוויון הסתיו.
הרגע בעצם שהשמש עוברת למזל מאזניים. מזל טוב לכם המאזניים, אנשים יפים ונהדרים. אז קודם כל, זה אומר שכולנו הופכים להיות יותר מחפשי איזון והרמוניה בחיים. זה לא אומר שאנחנו מוצאים את זה, זה אומר דווקא שאנחנו ערים הרבה יותר לחסכים, לחוסרים, לדברים שנורא היינו רוצים עכשיו, שנחמו אותנו ויתנו לנו תחושה של שלמות, של איזון. זה זמן מעולה להיות בו בחברת אנשים אהובים. בכלל, חברה אנושית בזמן הזה, הערך שאנחנו מפיקים מקשרים שלנו עם אנשים אחרים הוא אדיר. הוא אדיר, וזה זמן מעולה יום שני גם לצאת לטבע אחרי הצהריים. מי שאוהב לעשות התבודדויות בטבע, יום מעולה לזה. רק להיזהר, לא להיות אובססיבי מדי ולא להיות דרמטי מדי בלילה של יום שני, 23 לחודש. יום שלישי יכול להיות יום כיפי, ממש נעים. קצת להיזהר עם קפריזות או החלטות שאין מספיק שכל מאחוריהן, או שאולי יש רק שכל מאחוריהן בלי מספיק רגש. כלומר, להיות יותר שקולים ביום הזה, במיוחד בערב שלו, ב-24. ויום חמישי גם, יום מצוין להנאות. גם שלישי, גם רביעי מצוינים לחתימה על הסכמים, לרעיונות מבריקים חדשים. אולי יהיה לנו כאן איזושהי התפתחות ברמה הפוליטית, הלוואי אמן, אבל חבל שהם לא שומעים אותי. שלישי רביעי מעולה, מעולים לחתימה על הסכמים. מעולים גם לעשות רווח דרך קשרים שלי עם אנשים אחרים. להגיע לרווח, לסיפוק, דרך קשרים שלי עם אנשים אחרים. הקומוניקציה ביום הזאת טובה, ומערכות יחסים יכולות להיות תחת מבחן באותו יום, ובעצם מבחן שיכול להביא לאיזשהו קיבוע של בסיס, עבודה, להמשך הדרך. יום חמישי, 26 לחודש, סך הכל יום לא רע בשמיים. הייתי אומר שככל שהוא מתקרב אל ה-27, יותר לשים לב לקומוניקציה שלנו, לתקשורת שלנו, להחלטות שלנו במרחב, שהן לא מגיעות ממקום שהוא רגשי נסחף מדי, שהוא לא מספיק שקול, כי יש עוד פעם נטייה למוח שלנו להיסחף אחרי הרגש, להיסחף אחרי המאהבים היותר עמוקים, היותר טרנספורמטיביים שלנו. איזה גל כזה שבא מבפנים ויכול בעצם לעלות לגבעים שהוא לא היה אמור להיות בהם בכלל. להניע אולי מנגנונים שלאו דווקא יודעים איך לקרוא את הפרוטוקול. אז באמת, קצת שיקול דעת ביום שישי, גם כן, ה-27 לחודש, יכולה היה מאוד מאוד לסייע. יום טוב דווקא מבחינה של עבודה, יום טוב מבחינה של הישגים שאפשר להשיג, עוצמה פנימית, רק להיזהר לו להגזים, לא לרצות יותר מדי. שיקול דעת, מתינות, מילות מפתח באותו יום. וגם ביום שבת, יום שבת הבוקר שלו טיפה מסוכן. יום שבת הוא כבר ירח חדש, תזכרו, בימים שלפני שישי, אפילו חמישי, וביום שאחרי יש החתמה אנרגטית. כל האנרגיות שעוברות בתוכנו בזמן הזה ממשיכות איתנו אל המחזור הערכי החדש של 29.5 ימים, ולכן תשתדלו להיות שלווים ושמחים ונעימים וטובים, ולא כאוסים, כאוסים ומרירים ושופטים וכאלה, כי זה פשוט ממשיך איתנו, ממשיך איתנו, ואנחנו לא רוצים זה יקרה. והירח החדש הזה הוא ירח חדש במוזניים, 5 מעלות מוזניים. הוא ירח שבאמת מסמל התחלה שיכולה יכולה לפתוח דפים חדשים בחיים האישיים שלנו ובחיים הציבוריים. בואו נקווה בשביל כולנו שאנחנו נדע איפה אנחנו באמת יכולים להתפשר, ואפילו טוב שנתפשר, ואיפה אנחנו אף פעם, אף פעם אסור שנתפשר. בשום פנים ואופן. הלוואי שנבין את ההבדל בין השניים האלה בחיים שלנו, האישיים והקולקטיביים, שגם אחרי שנבין את זה, נדע לעמוד בזה. אז מצטרפות ומצטרפים חדשים לקבוצות המתחילים והמתקדמים, זה הזמן לפנות אליי, כל הפרטים בסוף הסרטון. שתחיו הרבה.
ותשגשגו. להתראות.